טוב, רונן מחפודה נותן עוד פעם אוכל לחברים שלו. ג'וני 2, מה שלומך חמודי? טוב, כל מה שאני עושה באינטרנט לא מעניין את התקשורת הישראלית, ממשלה בטח לא מעניין אותה ממה שאני עושה. אבל השבוע כתבתי פוסט שהנשיא שוקל להטיל את המנדט על יאיר לפיד. רשמתי שמה שיטיל את המנדט על מנהיג הדור רונן מחפודה. קיבלתי 4 לייקים. Great success. Whoa, whoa, whoa. Yet too much. This food is for my cats. The little lions.